שלום לכולם, כאן גיא בפרק השלישי של Outlast. זה סוען קצת. ואנחנו בדיוק בחלק שעצרנו. מה, איפה אני? אני... אל תגידו לי שזה תא מרופד. ובבוי לי. הולי פאק. מה? אם זה חדר מרופד, איך לזל... זה דם? זה צלב מדם? אבל זה חדר מרופד, איך לזל עשו את זה מדם? אוקיי. שלום, צלב מדם. מה, הייתי צריך לצלם את זה? בואו נבדוק מה יש לי. Notes. וואו, I'm inside. Broken Man in the TV. Big fucking guy. ומה עכשיו? Father Martin call. Father Martin, בלה בלה בלה. לאף פה לא אכפת. אפילו שמיילס כותב את זה. שלום. תודה אחי. לא רוצה, למה? מה אתה מפחד ממני? אל תדאג, אני דותי. ני. וואו. איך, אחי, סרסו אותך. פאק יו. חד זבל. שלום, מה זה? למה יש פה צרחות? אני לא אוהב צרחות. סטיל. מה זה? אחי! אני לא רציתי לראות את זה! אני ממש לא רציתי לראות את זה! אני בטראומה עכשיו! ני! רגע, מה רשמתי? Notes. Fuck this place. Seriously, just fuck this place. Fuck! הוא דפק אותו! ישר בתחת! זה נקרא חרמנות. לדפוק גופה זה אחד הדברים הנואשים. טוב, אני עזבתי, אתה יכול להמשיך לדפוק את זה? מה? למה יש פה כל כך הרבה בחורים רנדומליים? מה? גזרעיל! אני חי! I'm fucking alive! Battery? Battery? No batteries in here? קבצנים. קבצנים, איזה קבצנים, כפרה עליהם. סתם, למה אני אומר כפרה עליהם? למה אני אומר? שלום. אתה מוזר. למה כולם מוזרים כאן? תשתוק. תשתוק. אני בריון, תשתוק. אני אעשה לך עם תנועות מוזרות עם הידיים אם לא תשתוק. אוקיי. זה היה מוזר. אתה אח נחמד, נכון? אתה לא תירוג אותי? אוקיי, אני אשאר בשקט, אני אלך לכאן. יש כאן משהו? Battery! אח, פאק! למה עשית לי את זה? Security! אתה תקפוץ עליי? Fuck you! Fuck you! Fuck you! שמן, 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 fuck you, fuck you, fuck you, fucking you, fuck you, fuck, חתיכת, חתיכת, חתיכת מישהו שהוא כזה, אי! פאק, פאק, מיטה!
אל תבוא לכאן, אל תבוא לכאן. פאק. יופי, תלך מכאן. אל תדאג. I'm friendly. Fuck you, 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 fuck you. Fuck you. אני אשאר כאן. נחמד כאן. יופי, הוא הלך. כמעט בטוח שהוא הלך. כן, הוא הלך. עכשיו אני יכול ללכת לשם. ני! שלום, כפתור, ני! יש כאן מישהו? צעדים. פאק! פאק יו! פאקינג סאן אוף אה מאדר פאקר ביץ'. תבדוק בלוקר שלידי. טראסט מי. פאק יו, חתיכת שמן. תברח בתחתונים. נים! נים! Like a fucking boss, bitches. Hey. Naul. Shalom. בחורים. אל תאמרו לי שאתם... פאק! אני לא רציתי לראות את זה. מה? מיין? מה? מי? למה הם מרומים? אוקיי. וואו, סתכלו עד כמה הייתי קרוב לסכנה. ניגה. אין לי שום בעיה נגד ניגז, כאילו קושין. אני פשוט אוהב לומר, זאת מילה קליטה. שלום. אל תיסגר. זה השמן! הלו, פטי פט פט. כרטיס? למה אני צריך כרטיס? כאילו, זה לא ימנע ממני לקחת אותו. אוקיי. לזה צריך כרטיס. Exit through the showers. היי, חלון שבור. My god. You vanished. אתה בטוח? אני אשתוק פשוט. אני צריך לקפוץ לכאן? פאק! אלה ערומים! ללכת מכאן. אני לא אוהב את הערומים האלה. הם כאלה... הם כאלה ערומים! למה הם ערומים? אוקיי. אני צריך ללכת לכאן? היי, זה נוח. אוקיי. צריך לפתוח את המעלית הזאת. לחיצה. מה? זה השמן! מה לעשות? לא, אל תרביץ לזכוכית! זה פתוח! אתה עצבני עכשיו, אה? יוטופת! פטי פט פט פטי פט. אתה לא תבוא דרך כאן, נכון? כמו שפרצת את הדלת המסכנה הקודמת. פאק!
פאק, היא הוכחת שמן. אה, פאק, זה השמן! זה קריס השמן! אך. אך, מזל שהרמת הגופות הזאת בלמה את הנפילה. אך, לקחת את המצלמה. רגע, הרמת גופות? איכס! איכסה? כאילו איכס? מה? וואו, פאק, זה השמן! It's the fatty fat fat! It's the big guy! לא, לא להיכנס לגן... Don't be such a faggot. Be happy. Fuck, fuck. It's the fatty fat fat. It's the fatty fat fucking fat. Fat, fat, fat. You are so fucking fat. Fuck you, fat. איך אתה עובר דרך הדלתות האלה בכלל? Don't worry. Be happy. Oh, you too fat! La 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 la. Ah! Ah! You do. אתה לא תקפוץ עליי. אתה לא תקפוץ עליי. בן של זונה, זה מה שאתה. שלום. מה? Are you my friend? אה, מה לך על... מה יש לך? לך מני! אתה כל כך מוזר! לך מני כבר! אי! אני אעזור לך, אחי. אוי, זה נעול טוב, כנראה שאני צריך ללכת. לך מכאן! תודה! מי ילד טוב! מי ילד טוב! אוקיי, אל תרוג אותי, אל תרוג אותי, אל תרוג אותי, אל תרוג אותי, אל תרוג אותי. Don't worry. או, אני הצלחתי, אני כזה בוס. שלום, בחור מוזר שכמוך. Like a bot document. Don't worry. Be happy. פתוח? לא. לא משנה שזה יהיה פתוח. יא בן של זונה! שרמוט הקוקסינלית! סליחה שאני מקלל הרבה. אה, שלום לך. Don't worry. Be happy. אני שונא את אלה שקופצים עליי בלי סיבה. אוקיי. זה רנדומלי. אז נראה לי שזה היה כל היום חברים. מקווה שנהנתם מהפרק השלישי של Outlast. סליחה שקליט. היי, זה... כתוב פה וול ריידר. וול ריידר. וול ריידר. אוקיי, אז זה היה כל היום. מקווה שנהנתם ויאללה ביי.